טוב, אחר צהריים טוב. תודה לכל אלה שנשארו. אנגלית או עברית? עברית? אוקיי. טוב, אנחנו בחרנו להציג קצת ממשהו די חריג, זה אומר פציעות של כדורים או רסיסים שמערבות את הלב. אנחנו נתקלנו בזה עוד מעט, תראו, בשנתיים האחרונות, בגלל קצת מה שקורה בגבול, ורוב הפצועים, או יותר נכון כל הפצועים שמדובר כאן, ותראו עוד מעט, זה פצועים שהגיעו מסוריה, והציגו בפנינו איזושהי בעיה כירורגית חדשה ובעיה הבחנתית חדשה, כי קצת קשה, כמו שתראו, להגיע להבחנות בדיוק מה קורה אצלם, ואקו זה משהו עקרוני ביותר בהבחנה שלהם. אז אין לי על מה להצהיר. באופן עקרוני, פציעות של רסיסים וכדורים בלב זה דבר לא כל כך נפוץ, ופציעות חודרות מהסוג הזה מהוות איזשהו צ'אלנג' הבחנתי מאוד קשה. אני אתחיל בהצגה של מקרה של חולה בת 45 שהתייצגה עם כזאת פציעה, ואני לא יודע אם רואים טוב, אבל פה נראה איזשהו גוף זר באזור אדום של הלף דיאפרן. כאן רואים אותו קצת יותר טוב, ועל סמך הממצא הזה היא נלקחה, בגלל חשד שזה איזשהו משהו בטני, לפרוטומיה בארץ המוצא שלה. ועל הפרוטומיה לא הדגימה שום דבר, והם לא יכלו לראות את הממצא הזה, והם הבחנו אותה לאחר מכן עם נוזל פריקרדיאלי בכמות משמעותית לדבריהם, והם שלחו אותה אלינו. אז כשהיא הגיעה, עשו לה אקו לב, וזה מה שראו, פחות או יותר. אפשר להוריד טיפה את התאורה, בבקשה. אז מה שניתן לראות באפקס של חדר ימין, בין הטרבקולציות שלו, איזשהו גוף זר שהוא זז באופן די חופשי, כמו שתראו בקליפים הבאים, בתוך החדר עצמו. אלה קצת יותר מבטים על הממצא הזה, כמו שאתם רואים אותו כאן. נע בחופשיות בחדר, פה טיפה יותר טוב. אלה עוד מעט מבטים, די מרשים סך הכל. והדבר הזה הפגין, הציב בינינו, פה זו הייתה החלטה טיפה יותר קלה לחלקנו, טיפה יותר קשה לאחרים, אבל עמדנו בפני שאלה מה באמת חייבים לעשות, כי החולה כשהגיעה הייתה יציבה הימודינמית לחלוטין, מדברת איתנו. נוזל פריקרדיאלי, כמו שראיתם באקו, אין. והממצא הזה היה איזשהו ממצא בתוך החדר, והחלטה, כמו שתראו בהמשך, תראו אותה עוד מעט, אבל גם ההחלטה הזאת אולי בסוף ההרצאה תתברר בתור לא החלטה טריוויאלית. אז באופן עקרוני, אחרי שנצפו לנו כמה מקרים די דומים עם פציעות וגופים זרים במקומים שונים בסביבת הלב, גרמה לנו לרצות לזכור את התוצאות שלנו. סך הכל זה דבר לא נפוץ, העבודה הזאת היא עבודה רטרוספקטיבית, שכללה אך ורק חולים עם גופים זרים שחדרו ללב עצמו, או לפריקרד. בתקופה של שנתיים בלבד, מאוגוסט 13 עד אוקטובר 2015, מדובר בשמונה חולים סך הכל. הרוב המוחלט, חוץ מאחת שראיתם כרגע, היו גברים. גיל ממוצע של 26 שנים בערך, 26 וחצי כמעט, וכמעט כולם הגיעו עם איזה שהן פציעות נלוות מן הסתם, ואנחנו לא נדון בהם ספציפית. חמישה חולים הגיעו בהכרה מלאה, שלושה היו מונשמים, כולם עברו פאסט בחדר הלם, סיטי ואקו לב, בין אם זה טרנס-תורסיק או TEE, שזה דבר שאנחנו נדבר עליו עוד מעט גם כן במחשבה של איך כדאי לנהל אותם. בחמישה חולים הגוף הזר חדר לתוך הפריקרד עצמו, ושניים החדירה הייתה למיוקרדיום עצמו. הגברת שראיתם, הגוף היה אינטרקרדיאק. מתוך כל החולים האלה, שישה טופלו באופן שמרני בלבד. עוד מעט תראו חלק מהדמיות שלהם. חולה אחת, כמו שראיתם, החולה הראשונה שהצגנו נלקחה לחדר ניתוח. ועוד חולה טופל שמרנית, אבל בגלל הצטברות של נוזל פריקרדיאלי, עבר אחרי כמה ימים פריקרדיוצנטזיס, ולאחר מכן, בגלל שזה לא היה מוצלח, עבר ניתוח.
היה חולה, הייתה תמותה אחת, שזה חולה שהגיע עם פציעת ראש קשה, אבל רוב החולים, שבעה מהם, שרדו לשחרור מבית חולים. אז במקרה הראשון שלנו, שראיתם את האקו שלו, זה התמונה פחות או יותר מחדר, מהאקו בחדר ניתוח, ככה נראה הגוף הזר, החולה הזאת נלקחה לחדר ניתוח, חוברה למכונת, בוצע פתיחת בית חזה במדיאן סטרנוטומי, חיבור למכונת לב רע עם ביקאבל קנוליישן, ונטריקולוטומיה ימנית, אנחנו, אין לנו את ההדמיות, אבל היה לנו מאוד נוח, אנחנו עשינו לה אקו ללב עצמו, אולטרסאונד ללב עצמו, תוך כדי, אחרי פתיחת בית חזה, וראינו את המיקום של הגוף הזר הזה, חתכנו ממש מעליו, ומצאנו אותו, שלפנו אותו החוצה, זה הגודל שלו, כמו שאתם רואים פה, הוונטריקולוטומיה נסגרה, והחולה היה לפוסט-טופ תקין לחלוטין. זה מקרה אחר של גבר בן 24, שהגיע, כמו שאתם רואים, עם איזושהי פגיעה בבית חזה שמאלי, יש כאן פתולוגיה ריאתית בנוסף, עם פנאומוטורקס מסוים, יש כאן איזשהו גוף זר שעשיתי, כמובן מדגים אותו, אבל קצת קשה להבחן בדיוק את הנזק הסביבתי שלו בגלל כל הארטיפקטים שהגופים הזרים האלה מייצרים, אבל הוא נמצא באזור האיבי גוף השמאלי. האדון הזה היה בלי אף פתולוגיה לבבית נלווית, והאקו לב שלו היה תקין לחלוטין, לא ראו את הממצא הזה באקו בכלל, והוא שוחרר הביתה אחרי 5 ימים בבית חולים סך הכל. זה גבר עם, בן 25 עם גוף זר שנראה במיקום די דומה, פתולוגיה קצת יותר נרחבת של שני צידי החזה, וגם הוא בהתחלה נוהל שמרנית, אבל שבוע אחרי האשפוז שלו, אנחנו ראינו שיש איזושהי הצטברות של נוזל פריקרדיאלי, הריאות עצמם, הפנאומוטורקס נעלם, הוא נוקז כמובן, ובאקו לב, זה האקו לב הראשון שעשינו לו כשהוא הגיע לחדר הלם, ואתם רואים סך הכל יש פה איזושהי ירידה בתפקוד גלובלית, אבל אין משהו אחר, יש אם אפשר, רואים איזשהו ארטיפקט שמיוצר כאן בעקבות משהו שאנחנו בשלב הזה עוד לא ידענו להבחן אותו, ובכל האקו עם ZTE ניתן לראות אך ורק את הארטיפקט שהוא מייצר, קשה מאוד להבחן בדיוק את המיקום לפי האקו. אחרי שבוע, כמו שאתם רואים, נוצר כאן איזשהו נוזל פריקרדיאלי מתרומל, אנחנו נראה את זה בעוד מבטים, אחרי שבועיים כבר. הנוזל הזה גרם ללחץ ורידי מוגבר, היה ניסיון של ניקור שלו ושלא צלח, והחולה בסוף נלקח לחדר ניתוח, והנוזל הזה נוקז באופן כירורגי. אז אם אנחנו נדיין קצת את הנושא, החולים האלה מקשים עלינו קצת, כי ההבחנה שלהם היא לא קלה, אנחנו יודעים לראות שיש גוף זר, אבל המודליטי אוף צ'וייס לקבל בדיוק את ההבחנה הוא לא יחיד. אקו עוזר לנו מאוד, בעיקר אם יש נוזל פריקרדיאלי או אם יש איזושהי פגיעה מיוקרדיאלית קשה, אבל אנחנו כנראה צריכים להשתמש בכל המודליטיז האלה כדי להגיע להבחנה מדויקת. יש נושא של פריוריטיז, מה לעשות קודם, כי הם כולם איזה שהם מולטי-טראומה פיישנטס, והם מגיעים עם פציעות נוספות, והנושא הלבבי הרבה פעמים הוא לא הנושא שמפריע להם באופן עקרוני. אז אנחנו כן צריכים להתחשב בזה בקבלת החלטות איך לנהל אותם. והנושא של ניתוח או לא, הוא מושפע מכל מיני גורמים, היציבות ההמודינמית שלהם, נוזל פריקרדיאלי, פגיעה מיוקרדיאלית עצמה, ורוב החולים שראיתם נועלו באופן שמרני, כולם היו עם רסיסים דומים, חוץ מהחולה הזאת שהרסיס חדר לתוך הלב עצמו. ואם אני אסכם, אז באופן עקרוני, הטיפול השמרני או הלא כירורגי בחולים עם פציעות פריקרדיאליות מהסוג הזה של גופים זרים שחודרים את הפריקרד ואו למיוקרד עצמו, בחולים שהם יציבים המודינמית, הוא נראה בתור טיפול שהוא די בטוח. רוב החולים, יותר מ-85% נועלו שמרנית בצורת, עם הצלחה טובה. הנושא של evaluation שלהם ומוניטורינג הוא קריטי. אנחנו השפזנו כמעט את כולם ביחידה לטיפול נמרץ שלנו, גם אחרי שהם עברו לפרוטומיות או ניתוחים אחרים, בשביל לנהל אותם נכון ולא לפספס משהו. ויכול להיות שגופים זרים אינטרקרדיאליים ממש,
הם כן מהווים אינדיקציה לניתוח, למרות ששוב אין פה משהו השוואתי או איזושהי סדרה יותר גדולה ממה שראית. תודה רבה.